דף האחרון במסכת קידושין, דף פ"ב, אומרת המשנה, כמה הרחקה צריך אדם להרחיק את עצמו, להיזהר, כדי לא להיכשל חלילה בעבירה. ולכן, אדם שהוא לא נשוי, צריך להיזהר לו לעסוק בדבר כזה, בעסק כזה, שיהיו מצויות באותו עסק נשים. ואפילו לא ילמד ילדים תורה במקום כזה שבו האימהות רגילות להביא את הילד אל המלמד תינוקות. לא ילמד אדם רווק, אדם שהוא לא נשוי, לא יהיה רגיל להיות ממלמדי תינוקות, להיות ממלמדי הסופרים. והגמרא מבארת משום האימהות של הילדים שהן מצויות להביא את בניהם אליו וחלילה הוא עלול להיכשל וכן ביחס לאישה, גם היא לא תרגיל את עצמה להיות ממלמדי תינוקות לא תלמד אישה סופרים משום שלא יהיו על ידי כך אביהם של הילדים מצויים אצלה כשמביאים את הילדים אליה כדי שלא ייכשלו יקש, לא בה רבי אלעזר אומר, אפילו אם הוא נשוי, אבל כעת הוא לא עם אשתו, אשתו לא נמצאת אצלו, נאמר שהיא נסעה לעיר אחרת וכדומה, אף מי שאין לו אישה, אפילו אם הוא נשוי, אם היא לא מצויה אצלו, לא ילמד סופרים, לא יהיה רגיל להיות מלמדי תינוקות. רבי יהודה אומר, לא יראה אדם שהוא לא נשוי, שהוא רווק, הוא לא יהיה רועה בהמה. למה? כותב רש"י שלא יתעווה לבהמה. וכן, לא ישנו שני רווקים כשהם מכוסים בטלית אחת, כותב רש"י שלא יבואו לידי משכב זכור חלילה. וחכמים עתירים שלא נחשדו ישראל במשכב זכור ובאימה. מבארת הגמרא את ההלכה הראשונה שאמרנו שאדם לא נשוי לא יהיה מלמד תינוקות. לא ילמד סופרים. מה הייתה? מה, מה הסיבה? היא לימה משום. אם מפני שחוששים ממשכב זכור חלילה עם הילדים, עם ינוקי ועתניא, הרי מה שבסוף המשנה רבי יהודה אומר, לא יראה רווק באימה ולא ישנו שני רווקים בטלית אחת, חכמים אמרו לו לרבי יהודה, לא נחשדו ישראל על שני הדברים האלה, משכב זכור ועל, ולא על באימה. אז לפי דעת חכמים לא חוששים לזה, אז לא זאת הסיבה. אלא מה באמת הסיבה? הסיבה שרווק לא יהיה מלמד תינוקות משום שעל ידי כך תהיינה אמהתא דיינוקי, האימהות של התינוקות שלא יהיו מצויות אצלו כשמביאות את הבנים שלהם אליו וחלילה הוא עלול להיכשל בהם. והטעם שלא תהיה אישה מלמדת תינוקות ומשום שעל ידי זה שלא יהיו האבות אבהתא דיינוקי של הילדים מצויים אצלה כשמביאים את הבנים שלה אליה כדי שלא ייכשלו בה. במשנה למדנו את דבריו של רבי אלעזר שאומר אף מי שאין לו אישה גם כן לא יהיה מלמד תינוקות וכולי. מסתפקת הגמרא היא בעיה לו, האם התנא הראשון לא אסר אלא באדם שהוא מעולם לא נשא אישה? ולפי זה מה שרבי אלעזר אומר, אף מי שאין לו אישה, הכוונה מי שאין לו אישה כלל, דהיינו, אפילו אם הוא היה נשוי אבל כעת הוא לא נשוי, לא יהיה מלמד. אבל אם הוא נשוי אפילו שהיא לא מצויה אצלו, לפי זה יהיה מותר לו להיות מלמד תינוקות. עוד דילמה מצד שני, שככה באמת הגמרא מעמידה. הטענה הראשון אסר מי שאין לו אישה, אפילו אם פעם הייתה לו אישה, אפילו אם הוא היה פעם נשוי. ולפי זה, מה שרבי אלעזר אומר, אף מי שאין לו אישה, הכוונה הוא נשוי, אבל בשינה שרויה אצלו, כעת היא לא נמצאת איתו. זאת אומרת, כעת הם לא חיים ביחד, למשל היא נמצאת במקום אחר. אומרת הגמרא באמת זה הפירוש, תשמע, כמו שראינו בברייתא, בוא ותשמע את דברי הברייתא שרבי אלעזר אומר, אף מי שיש לו אישה, דהיינו אפילו שהוא נשוי, וכעת אינה שרויה אצלו, לא ילמד סופרים. במשנה למדנו, רבי יהודה אומר, לא יראה רווק באימה, וכולי. טניה, אמרו לו לא לרבי יהודה, לא חוששים שרווק יראה באימה, וגם את ההלכה השנייה שאמרת, שלא ישנו שני רווקים בטלית אחת, גם לא חוששים, כי לא נחשדו ישראל על המשכב זכור ועל הבהמה. אומרת המשנה. כל שפרנסתו בהתעסקות עם נשים, שהעסקה עם הנשים, אפילו אם יש נשים מרובות, לא יתייחד עם הנשים. ישתדל שיהיו איתו עוד אנשים, שלא יתייחד עם נשים לבד. ולא ילמד אדם את בנו אומנות הנשים. מלכתחילה אם אתה מחפש אומנות, אל תחפש אומנות כזאת, שאת, שנשים יהיו מצויות אצל אותו, אצלך. ולא, ואל תלמד את הבן שלך אומנות ש... הבן שלך יהיה מצוי לנשים, כדי שלא יבוא לידי ניסיון. רבי מאיר אומר, לעולם מלמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה, כי זה לא משנה איזו אומנות האדם עוסק. אז לפחות שהוא יעשה אומנות נקייה וקלה. ואיך הוא יהיה עשיר, איך הוא יתפרנס בכבוד, יתפלל למי שהעושר והנכסים שלו. ואדם לא יאמר שהאומנות הנקייה והקלה הזאת לא תביא לו פרנסה. שאין אומנות, שאין בעניות ועשירות. כל אומנות שאתה שתתבונן בה, תראה שיש אנשים שעוסקים באומנות הזאת ואין להם פרנסה, ויש אנשים שעוסקים באותה אומנות ויש להם פרנסה. אין לך אומנות שאין בה גם עניות וגם עשירות, שלא העניות באה מן האומנות, ולא העשירות באה מן האומנות, אלא הכל לפי זכותו. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מימיך חיה, אור, עוף, שיש להם איזו אומנות, ובכל זאת הם מתפרנסים. שלא בצער. והלא, לא נבראו החיות והעופות, אלא לשמשני. ואני, חשוב מהם שנבראתי לשמש את הקדוש ברוך הוא. זה כל המטרה שלנו בעולם הזה. לשמש את הקדוש ברוך הוא, לשמש את קוני. אין עוד דין שיתפרנס שלא בצער, עם אלה שנבראו לשמש את מי שמשמש את הקדוש ברוך הוא, מתפרנסים שלא בצער. כל שכן מי שמשמש את הקדוש ברוך הוא, ודאי ש... צריך שיתפרנס שלא בצער, אלא שהורעתי מעשיי ועל ידי זה החסרתי וקיפחתי את פרנסתי. אבא גוריאן, איש ציידן, אומר משום אבא גוריה. לא ילמד אדם את בנו אומנות של מוליך סחורה על חמורים מעיר לעיר למכור, חמר. או גמל, מי שמוליך סחורה על גמלים למכור במקום רחוק יותר. בדרך כלל שצריכים לעבור את המדבר. וכן לא ילמד את בנו להיות מוכר קדרות. ולא מוליך בספינה, ולא רועה צאן, ולא חנווני שמוכר מיני מאכל, לפי שאומנותם אומנות ליסטים. למה? הולכי הדרכים מלקטים עצים ופירות בכל מקום, אפילו מן הגזל, רוא. רואים מראים את הבהימות שלהם בשדות אחרים, והחנווני רגיל למכור יותר מדי ביוקר, והוא עובר על הונאה, על גזל. לפעמים הם מוכרים במחיר גבוה יותר מהמחיר של השוק, הם יכול, עלולים להיכשל בגזל. רבי יהודה אומר משמו של אבא גוריה, דע לך, אלה שמעבירים סחורות על ידי חמורים, רובם רשעים, כי הם רגילים בגזל. ומצד שני הגמלים, שהם רגילים לעבור במדבר, בנסיעת סחורות למקומות הרחוקים, כיוון שהם עוברים במקום סכנה, הלב שלהם נשבר לקדוש ברוך הוא, ולכן רובם כשרים. הספנים, שנוסעים בספינה הם הרבה יותר בסכנה מהגמלים כי הם נמצאים בים והם תמיד אה, ליבם אה, קרוב, אה, נוטה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא לכן רובן חסידים. מצד שני דע לך אפילו הטוב שברופאים לגיהנום. הוא אינו ירא מן החולי כי הוא יודע איך מרפאים את החולי ולכן הוא לא משבר את ליבו למקום וגם לפעמים הוא הורג נפשות ויש בידו לרפות את העני רק מה? הוא לא משלם לו את הסכום המפולפל שהוא, שהוא דורש והוא לא מרפא את העני בגלל שעני לא שילם לו וזה נחשב עוון בשבילו והכשר שבאלה ששוחטים ומוכרים בשר שותפו של עמלק, כי לפעמים באים לפניו ספק טרפה והוא חס על הממון שלו והוא מאכיל לרבים טרפות רבי נאורי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה. כשאדם אוכל מסחרה בעולם הזה, הקב הוא תמיד יזמן לו את פרנסתו. והקרן של הזכות קיימת לו לעולם הבא. ושאר כל אומנות אינו, אינן כן, שהרי כשאדם בא לידי חולי, או לידי זקנה בעזרת השם, או לידי איסורים חלילה, ואינו יכול לעסוק במלאכתו, שהשם ישמרנו הרי הוא מת ברעב, אבל התורה אינה כן, אלא התורה בעצמה משמרת אותו מכל רע בנערותו, ובזכותה היא נותנת לו אחרית ותקווה בזקנותו. יש כאן סגולה מיוחדת של התורה. בנערותו מה הוא אומר? וקובע השם יחליפו כוח, יעלו אבר כנשרים, ירוצו ולא יתעיפו, לא ייגעו, ילכו ולא ייעפו, לא ייחלשו. בזקנותו של התמיד חכם, מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה. דשנים ורעננים יהיו. לכן הוא אומר באברהם אבינו, כשהוא היה עוסק בתורה, כתוב שם, ואברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל, גם כשהוא היה זקן. ואף על פי שלא ניתנה עדיין תורה בימיו, איך הוא עסק בתורה, מצינו שעשה אברהם אבינו את כל התורה כולה, עד שלא ניתנה, שנאמר, הקדוש ברוך הוא אומר על אברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי, ואשמור משמרתי, מצוותייך, חוקותי ותורותי. אומרת הגמרא תנוע בנן, כל שעסקיו עם הנשים שהוא עוסק בכזאת אומנות שהוא רגיל להיות עם נשים, מנהגו רע, צורו רע. יש בזה חיסרון גדול. כגון הצורפים שהם צורפי זהב לתכשיטי נשים. עדיף שנשים יתעסקו בזה, לא טוב שאיש יעסוק בתחום הזה. וכן הסריקים שסורקים בגדי נשים. והנקורות. בדרך כלל נשים היו עוסקות בלטחון קמח עם הריחיים שהיה מצוי בזמנם. אלה שעוסקים בלנקר ולנקות את הריחיים של יד של הנשים, הנקורות, גם כן, הם עסקיהם הסק... עם הנשים, וכן הרוכלים שמחזרים בעיירות ומוכרים בושם לנשים, וכן הגרדיים שהורגים בגדי נשים, והספרים שמספרים שיער של ילדים, אבל הנשים מביאות אליו את הבנים שלהם. והכובסים שמחבסים בגדי נשים והגרה, הכוונה אדם שמקיז דם, דהיינו שהוא לוקח דם לרפואה בזמן, יכול להיות שאפילו בזמננו, בעבר זה היה מאוד מצוי, שאנשים לרפואה היו הולכים ונותנים מהדם כדי שיהיה, שאדם יתחלף, וזה היה דבר מאוד בריא. אז מי שעוסק בזה, וכן הבלן שמחמם את המרחצאות והבורסקי שהוא מעבד אורות, שמיועדים לנשים. אין מעמידים מהם לא מלך ולא כהן גדול. מה איתם? מה הסיבה? לא משום דה דפסילי, לא בגלל שהם פסולים להיות מלך או כהן גדול, אלא משום דה דזיל אומנותיו. האומנות שלהם אומנות מזולזלת. תנו רבנן, עשרה דברים רעים נאמרו באומן שמקיז דם, שהוא לוקח דם מהנשים, בגרא, שהוא לוקח דם מהנשים לרפואה. מהלך בקומה זקופה על צידו, ורוחו גסה. והוא אינו יושב אלא בשמיכה או לאחוריו או לצידו, הוא יושב ככה כמו איזה אדם uh, שהוא עם רוח גסה ואינו צרה, הוא לא רגיל אף פעם להוציא כסף למזונותיו, הוא רגיל תמיד שאלה שהוא לוקח מהם דם, מביאים מטעם סעודה כדי לעברות את עצמם, להחזיר לעצמם את, את הכוח לתוקפו, אז הוא כבר אוכל איתם ביחד, הוא לא רגיל להוציא הוצאות בשביל מזונותיו. ואינו רעה, תמיד יש לו עין הרע על האנשים הבריאים שייכלו כדי שיבואו אליו, כדי שהוא ירפא אותם. הוא אוכל הרבה, כי כל אלה שבאים להקיץ אצלו דם ואוכלים אצלו, הוא אוכל איתם ביחד. והוא מוציא מן הגוף כמעה, למה? הוא, מוציא, הוא כמעט ולא צריך להתפנות, כי הוא אוכל דברים בריאים, נקיים, שלא צריך כל כך, אה, לא, הוא לא צריך להתפנות כל כך. והוא חשוד על האריות, כי גם נשים צריכות לא להתעסק איתם. והוא חשוד על הגזל. שנשים לוקחות מבעליהם ונותנות לו שלא מדעת בעליהם והוא חשוד על שפיכות דמים כי לפעמים שהוא לוקח יותר מדי דם והוא משאיר באדם פחות מרביעית מאדם ואדם זקוק לכל הפחות לכמות של רביעית דם כדי לחיות ואם האדם לקח יותר מזה הוא גורם לו למות שאשם שמירנו. דרש בר כפרה מה שלמדנו במשנה לעולם מלמד את אדם את בנו אומנות נקייה וקלה מהי היא איזו מלאכה נקראת נקייה וקלה? אמר רב יהודה, כגון מלאכה שנעשית על ידי מחת, מחתה דתלמיוטה, שתופרים ישר כמו תלם. הוא תופר בגדים קרועים על ידי מחת, שהתפירות נראות שורות, שורות שורות כמו התלם של השדה, אחרי שחורשים את השדה, אז החפירות נראות ישר כאלה, חפירות ארוכות כאלה ישרות. תניא, רבי אומר, אין לך אומנות שעוברת מן העולם. תמיד כל האומנויות יהיו אנשים שיעסקו באומנות הזאת. בין אם אומנות נקייה או מאוסה, כי הרי יש לעולם צורך בכל אומנות. אבל אשרי מי שרואה את הוריו, את ההורים שלו ואת הילדים שלו, באומנות מעולה, אוי לו למי שרואה את הוריו באומנות פגומה. אי אפשר לעולם בלי אחד שמוכר בסמים, שנודף ממנו ריח טוב, ובלא בורסקי שהוא מעבד אורות, שנודף ממי שמעבד אורות ריח לא טוב. בכל אופן זה מה שהיה בזמנם. אשרי מי שאומנותו שהוא מוכר בסמים, ואוי לו מי שאומנותו כזאת, שנודף ממנו ריח לא טוב, כמו למשל מה שהיה נהוג בזמנם שהיו בורסקים. אי אפשר לעולם בלא זכרים ובלא נקבות. אשרי מי שבניו זכרים, ואוי לו למי שבניו נקבות. מביא המאירי, שבאמת בפשטות הכוונה נקבות ממש, אבל יש תוספת, אוי לו למי שבניו הזכרים פחותים וחסרים. הרי אנחנו יודעים שזכר זה משפיע ונקבה זה מקבל. אז אשרי אדם שזוכה שהבנים שלו והבנות שלו משפיעותו ומשפיעים, נותנים מעצמם לאחרים ולא תמיד צריכים להיות נזקקים לכולם. כך יש מבארים. רבי מאיר אומר, לעולם ילמד אדם לבנו אומנות נקייה וקלה. ויבקש רחמים למי שהאושר והנכסים שלו. שהרי, מה זה יעזור שהבן שלך יהיה לו אומנות שקשה לבצע אותה? זה לא יגרום שהוא יהיה עשיר, כי הרי אין עניות מן האומנות ואין עשירות מן האומנות. אומנות, בכל סוג של אומנות יש כאלה שמתפרנסים מזה בכבוד, ויש כאלה שהם לא מתפרנסים מזה בכלל. שאין עניות מן האומנות ואין עשירות מן האומנות, אלא מי שהאושר שלו הוא זה שמפרנס, שנאמר אומר הקדוש ברוך הוא, לי הכסף ולי הזהב, נו השם שם צווקות. רבי שמעון בן אלעזר אומר במשנה, האם ראית מימיך חיה או עוף שיש להם איזו אומנות? אז איך הם מתפרנסים? הם מתפרנסים. אז הם הרי נבראו כדי לשרת את מי שמשרת את הקדוש ברוך הוא, כל שכן אני שמשרת את הקדוש ברוך הוא ודאי צריך להתפרנס שלא בצער, בלי שום אומנות. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מימיי לא ראיתי צבי שהוא מייבש תאנים בשדה כדי למכור את זה ולהתפרנס, שזה נקרא קייץ, והרי שהוא סבל, ושועל שהוא מוכר מזונות חנווני, מתפרנסים שלא בצער מסתובבים תמיד מוצאים מזונות, והרי הם לא נבראו אלא לשמשני, לשמש את מי שמשמש את הקדוש ברוך הוא, ואני לא, נבראתי לשמש את קוני, את הקדוש ברוך הוא, מה אלו שלא נבראו אלא לשם לשמשייני מתפרנסים שלא בצער, ואני שנבראתי לשמש את קוני אינו עוד אין שיהתפרנס שלא בצער, אלא שהראותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי, שנאמר עוונותיכם איתו. מי שרוצה להשאיר את הסיום כדי לסיים במעמד של סעודת סיום מסכת וכדומה, אז מכאן והלאה שהוא ישאיר לה סיום מסכת. במשנה למדנו את דבריו של רבי שאומר מניח אני כל אמנות וכולי מביאה הגמרא ברייתא שמביאה את הדברים עם שינויים קטנים תניה, רבי נעוריי, אומר מניח אני כל אמנות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה. שכל אמנות שבעולם אין עומדת לו אלא בימי ילדותו כשהוא צעיר אבל בימי זקנותו הרי הוא מוטל ברעב אבל תורה אינה כן אלא עומדת לו לאדם בעת ילדותו ונותנת לו אחרית ותקווה בעת זקנותו, בעת ילדותו מה הוא אומר? וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים ובזקנותו מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה רש"י אומר ינובון, יצמיחו צמח, ישמחו וינובו לעת זקנותם ויתייחד שכרם לעת שיבתם שמה? שדשינים ורעננים יהיו. אדרן הלך, פרק עשרה יוחסין, סליקה לה מסכת קידושין, מזל טוב לכל המסיימים.